שלום וברכה לכולם. יש לנו מסר חדש של דניאל בעניין הפלנט X. מסר קטן, מסר קצר, אבל קולע. מי שיש לו לב חלש, אז שלא יקשיב, כי זה דברים מאוד מאוד חזקים. דניאל מדבר לאבא שלו בתור תקשור. עוד מעט אנחנו מגיעים למעבר מהעולם הזה לעולם הבא. המעבר יהיה קשה, והוא יגיע ברגע שכבר לא יהיה לנו מה שאנחנו בדרך כלל צריכים בשביל לחיות מבחינה גשמית, שזה אוכל, שתייה וכו'. אבל אנחנו לא צריכים לפחד. אנחנו נהיה מוכנים, השם אוהב אותנו, הוא ידאג לנו והוא יציל אותנו. רק אלה שלא מאמינים צריכים לפחד. עוד פעם, רק אלה שלא מאמינים צריכים לפחד. אנחנו צריכים ביטחון בהשם, וגם אמונה בהשם, אהבת השם, כדי לעבור את כל זה. לעבור מהמצב הרגיל שכמו שהיינו, כמו שהיה כשיצאנו ממצרים, היה לנו רק קצת בצק, וזה הספיק ל-30 יום, זה נתן לנו כוח ללכת, כוח להכל, ממש לא היינו רעבים, ואחרי 30 יום התחלנו לפקוט, אין לנו מה לאכול, אין לנו מה לשתות, ואז השם כמובן דאג לנו, ולא הפסדנו אפילו ארוחה אחת. היה לנו הכל, ועברנו מגשמיות לרוחניות, מאוכל גשמי לאוכל רוחני, שנתן לנו את כל הוויטמינים, ואפילו שזה היה לכל אחד בטעם שהוא אהב, גם המים היו שמימיים, ובגלל זה אף אחד לא חלה. לא היו שום בעיות גופניות. וככה היינו במדבר 40 שנה. אפילו לא היינו צריכים ללכת לשירותים, הגוף ספג את כל הוויטמינים, וזה מה שמחכה לנו. המעבר מהעולם הזה לעולם הבא, לשלב הבא של הבריאה, יהיה קשה. אבל ברגע שעוברים זה, זה יהיה כמו גן עדן, בעתיד הקרוב. אבא, כולם רוצים לדעת את העתיד, ואיך זה יהיה בדיוק. שוב, אני רוצה להגיד שאי אפשר, ואין לנו רשות, להגיד במדויק את העתיד, אפילו אם אנחנו יודעים את זה. אבל אני יכול להגיד לך בערך, שמעתם מה אומר? הם לא יכולים להגיד לנו את העתיד במדויק. אין לו רשות להגיד לנו את העתיד במדויק. אז בגלל זה הם נותנים לנו קצת מפה וקצת משם. נמשיך. בערך אני יכול להגיד לכם שזה יעבוד ככה. אנחנו כבר ברור בתוך התהליך של הגאולה השלמה. אין ספק. כל העולם פועל עכשיו כמו שכתוב בנבואות. הם רוצים לעשות בלגן בכל העולם על מנת שבני האדם לא ישימו לב, תקשיבו טוב, לא ישימו לב, מתי שהם הרשעים יתחילו להיכנס לתוך הבונקרים, לבונקרים שהם בנו. כי כוכב השביט, פלנט X, הוא מיני שמש עם 7 כוכבי לכת הסובבים סביבו, פלוס 2 זנבות עם מיליוני מטאורים ואסטרואידים שהוא סוחב אחריו בגלל שהוא כל כך מגנטי. ברור שהוא בדרך אלינו לכדור הארץ. הוא לא יתנגש, אבל הוא יעבור ליד כדור הארץ. כל זה הולך להיות. כוכב השביט קיים, הוא יעבור ליד כדור הארץ, וזה ודאי הוא יעשה כזה הרס שאי אפשר לתאר. הרשעים בטוחים שאין להם בעיה. הם בטוחים בבונקרים שלהם עם כל הלוקסוס העמוק בתוך האדמה, הם בטוחים שזה יציל אותם. וכל אלה שנשארים בחוץ על פני כדור הארץ יהיו מסכנים ולא ישרדו. זה מה שהם חושבים. הם יודעים שהכוכב יהרוג מיליארדים, אז הם לא צריכים לבזבז זמן על כל מיני תוכניות להרוג אותנו. הם עושים את זה גם ככה, כי הם סדיסטים, הם נהנים מזה. מה יהיה לפני שמגיע הכוכב? לפני שמגיע הכוכב, הם רוצים להיכנס ולהיות בתוך הבונקרים שלהם, בלי הפרעות. ויש להם בונקרים ענקיים בכל העולם, עם כל הלוקסוס שבנו מהכסף שהם גנבו מכל הבנקים בעולם. הם בנו אותם בחשאי משך עשרות שנים. במשך עשרות השנים האחרונות הם בנו אותם, ויש להם שם אוכל ל5 שנים ומקום עבור מיליוני אנשים.
מיליוני אנשים הם יכולים להכניס לשם, אפילו אנשי החזקה, צבאות, נשק, הכל. והם יודעים כי כאשר כל העולם יראה את הכוכב מתקרב, וכולם ידעו את האמת שהשלטונות הוליכו אותם שולל, בכך שדאגו למקלטים עבור עצמם והשאירו את כולם בחוץ, אז תתחיל הפאניקה. פאניקה שאי אפשר לתאר. והם לא רוצים להילחם נגד האוכלוסייה של העולם. כי אנשים יהיו בפאניקה, יהיו מאומות, ובכוח ירצו להיכנס לבונקרים, והם יצטרכו כוחות צבא כדי להילחם נגדם. הם גם יסגרו את החשמל ואת התקשורת, כדי שאנשים לא יוכלו להתאחד ולהילחם נגדם. אני אחזור מה שהוא אומר פה, זה דברים מאוד מאוד חשובים. בזמן שיראה הכוכב, יהיה פאניקה, שזה מובן מאליו הרי, שיהיה פאניקה, אנשים מפחדים, יהיה פאניקה וכולם ירוצו ויחפשו מקום להסתתר ומגלו את הבונקרים האלה. אבל הרשאים האלה, מה שהם יעשו, מחבות החשמל ואת האינטרנט, ואז אף אחד לא ידע מה קורה, וככה הם יכנסו בשקט לבונקרים שלהם. עכשיו, חוץ מזה, ממשיך דניאל ואומר, כאשר הכוכב יגיע, זה גם יגרום לאסונות טבע שאי אפשר לתאר את העוצמה שלהם. מדובר פה על צונמי עם גלים בגובה מאות מטרים, רעידות אדמה, הרי געש יתפרצו בעוצמה אחד אחר השני, והאפר שלהם יכסה את כל כדור הארץ, וכמו שכתוב בזוהר, יהיה חושך 15 יום. 15 יום של חושך. בזוהר הקדוש, פרשת שמות דף זין עין בית, כתוב. שם מתואר סדר התגלות המשיח בארוכה, בין הדברים נזכר, שמה שגילוי כוכב מפחיד לעיני כל יושבי תבל בתקופה שלפני גילוי המשיח. הכוכב הזה ילחם מן השמיים נגד הרשעים. הרשעים יתחבו במערות שלהם ולא ינצלו. אז יתגלה המשיח. לאחר מכן יתקבצו מכל האומות להילחם נגד המשיח, יחד עם פריצים מכל מבני ישראל, יחד עם פריצים מבני ישראל, ואז יראה השם את גבורתו לעיני כל העולם. תהיה אפלה כבדה. 15 יום, כך כתוב בזוהר, ורבים מישראל ימותו באותה ימי אפלה. ואז יתגלה כוכב לוהט בצבע ארגמן, הוא יתגלה ביום לעיני הכל. ואז יפלו חומות ומגדלים עצומים ברומי, העיר הגדולה. ואז משיח צדקנו יקבץ את הגלויות, ומאותו זמן ואילך יהיו ניסים גדולים. כי בימי יציאת מצרים, רוב הרשעים ימותו בתוך הבונקרים שלהם, ומפת העולם תשתנה לגמרי. לאחר מכן כדור הארץ יעבור דרך הזנב של הכוכב, ומטאורים ואסטרואידים, חלקם הנקיים, ייפלו על כדור הארץ כמו גשם, כמו אש וגופרית, כמו שהיה בסדום ועמורה. העולם יארס לגמרי. חלק גדול של העולם יארס, שליש לגמרי לא יישאר כלום, שליש ייפגע קשה, ושליש לא ייפגע. וזה החלק של ארץ ישראל. אני אחזור. בזמן שהעולם יארס, חלק גדול של העולם יארס, שליש לגמרי לא יישאר כלום, שליש ייפגע קשה, ושליש לא ייפגע, וזה החלק של ארץ ישראל. ואז ארץ ישראל תהיה הרבה יותר גדולה ממה שהיא היום. והיהודים בארץ, בארץ ישראל, יעברו את השביט הזה, את הכוכב, את הפלנט X, בלי בונקרים, ונחיה לנצח. זאת אומרת שמי שנמצא בארץ ישראל, יעבור את כל זה, ויחיה לנצח, בלי בונקרים. אחרי שהכוכב יעבור, רשעים שישרדו, אחרי שהכוכב יעבור, ורוב האנשים שנשארו על פני כדור הארץ לא ישרדו. מדובר על אלו שנמצאים בחוץ לארץ. אבל אלה ששרדו, אלה שהיו כנראה בבונקרים, הם ירצו לבוא לארץ ישראל ולשלוט מירושלים על כל העולם. אבל כשהם יגיעו, תהיה להם הפתעה. הם פתאום יראו בארץ יהודים שומרים מצוות, איך השם הציל אותנו בנס. ככה הם יראו שהשם הציל אותנו בנס, וגם המשיח יהיה כבר איתנו. ואז תהיה מלחמת גוג ומגוג. אנחנו נשב בבית, והמשיח בעזרת השם יילחם נגדם, וכל הרשעים ימותו.
אחרי זה אנחנו נתחיל בהכנות לקראת בית המקדש השלישי. אני עושה פה סדר לרגע שנייה, אני עוצרת, אני אומרת בדיוק את דבריו, את דברי דניאל, שאומר שקודם יבוא הכוכב, הרשאים בחוץ לארץ ירדו לבונקרים, אלה שנמצאים בחוץ לארץ לא ישרדו מעל פני כדור הארץ, מהפני כדור הארץ, מי שנמצא בארץ ישראל ישרוד ויעבור את זה. אז ברגע שחלק מהרשאים ששרדו בתוך הבונקרים שלהם ייצאו, הם יבואו לירושלים, אם יראו יהודים שומרי מצוות, ואז הם ירצו לריב איתנו, לעשות מלחמה, קוראים לזה מלחמת גוג ומגוג, ואז נשב בבית המשיח, והמשיח ילחם נגדם וכל הרשאים ימותו, ואז נתחיל בהכנות לקראת בית המקדש השלישי. אני עוצרת כאן לשנייה. המסר הזה מסר מאוד חזק. וכפי שאמר דניאל קודם, הוא אמר לנו שאין לו רשות לגלות לנו בדיוק מתי כל זה יקרה. הוא נותן לנו פה רמזים פחות או יותר על הסדר שהולך להיות. נמשיך. אני מבקש מכולם, אומר דניאל. כל מי שרק יכול לעלות לארץ ישראל, אני מבקש מכל היהודים, לא משנה איפה אתם גרים בחוץ לארץ וכמה כסף יש לכם, תגיעו לארץ ישראל. תגיעו לארץ ישראל. וכאשר אתם מגיעים לפה, זה מראה לקדוש ברוך הוא שאתם איתו. תגיעו לפה ותראו לקדוש ברוך הוא שאתם איתו. כבר 2,000 שנה השם מחכה לנו, כי הוא רוצה לגאול אותנו. עד כאן המסר של דניאל. מסר חזק מאוד, צריך לחשוב על כל מה שהוא אומר, ומי שבאמת נמצא בחוץ לארץ, לחזור לכאן כמה שיותר מהר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.